המשך, ההמשך זה אצלך הדף השני פשוט. מה עושים פה? מה הם עושים? מה עושים? תקליט, לא? ביידיש. הוא כתב את המילים ביידיש למנגינות שקיימות פה, נכון? וזה נקרא כל זמן שזברן דרלך, נו? כל זמן שהנר דולק אפשר לתקן. אפשר לתקן... החיים, נשמע לי כמו שיר שלי. אז בוא נשמע. אתה לא מכיר את ירח? לא מכיר. עוד מעט נקיד גם... עוד מעט נקיד את ירח. רגע, לא מבין מה הקשר אתם... מה? אני מקליט באולפן השני, הם מקליטים באולפן הזה. אני מקליט שירים חילוניים, מה שהם קוראים דיכאון, והם מקליטים שירים שיש בהם שמחה. כהנה, לא כהנה, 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 הוא כותב את המילים, והוא שר פה גייטרק. אתה שומע אותם אומרים גייטרק, אתה נופל לרצפה מצחוק. אז אתמול, אז שמעתי את המנגינה, וזה מזכיר לי את סבא שלי ואבא שלי שהיו שרים. כל זמן זז ברנדי לב אלס ברך תניס דזמן יאנקל שוסטר איז גרך ור וייסט בוס ון מורגן זן כל זמן שאין שומר שומעיש בי מיר מוידה אני לפניך בשפט הידן ככדי כל זמן שאני שומע בילוגן שומעיש בי מיר מוידה אני שבת הירידה ככתי